איתי בלומנטל נמצא שם. כן, שוב שלום מחוף פרישמן בתל אביב, ומה שקורה פה עכשיו מאחוריי זה משהו שאולי מדהים. למה? כי כרגע אסור שיהיה על החוף, אבל כאן בעיריית תל אביב חושבים על היום שאחרי ורוצים לאפשר לאנשים שרוצים להגיע להיות כאן, לשעות כאן, לשבת, לשתות, להשתזף, לבוא. אז בוא תבוא איתי בבקשה. אז העירייה כרגע מכינה איזשהו שטח ניסיוני אמנם, כדי לאפשר שהייה בחוף במרחק חברתי של 2 מטרים אחד מהשני. כרגע הדבר הזה עדיין לא מאושר. האנשים כאן שעושים את המיזם הזה אומרים לנו שבשבוע הבא יגיעו לפה נציגים של משרד הבריאות כדי בעצם להגיד אם זה עומד בהנחיות, אם זה תקין או לא תקין. אבל כמו שאתם יכולים לראות, הכיסאות עצמם במרחק של 2 מטר אחד מהשני, ובעצם כל קבוצת אנשים שיושבים הם רחוקים במרחק של 2 מטרים אחד מהשני, ובעצם ככה יאפשרו לשני אנשים ביחד מאותו משק בית להיות כאן בחוף, להשתזף. זו אפשרות שהיא מעניינת. בהמשך גם כנראה יפתחו פה את הבתי קפה ליד, ככה שאנשים באמת גם יוכלו להביא עם כוס שתייה כאן לשבת בתוך השמשיות, ולכן אולי זה איזשהו פתרון שיקרה בעתיד. כרגע זה עוד נראה רחוק. צריך להגיד, עדיין אין לנו מידע מתי באמת יפתחו את הדבר הזה, אבל זה איזשהו פרויקט די מעניין כאן מתל אביב, ואנחנו כמובן מחכים לבשורה כדי להתקן את כל התל אביבים שכבר רוצים לבוא לשבת בחוף מתי שאפשר להגיע. תודה.